H.A. כתב של אתר מטאליסט. הוא שאל אותי אם זה לגיטימי שהוא יעשה ביקורת על ההופעה של בול הבר לאתר מטאליסט. אז אני רוצה עכשיו לעשות לו ביקורת בתור להקת בול הבר. אתה שברת את המוניטור, ואז ניסית לתקן אותו, כאילו אני לא פה רואה את זה. אז כאילו, ככל שערב יימשך לדעתי, אני אוסיף עוד פרקים בביקורת שלי אליך, דני ממטאליסט. זה לא נעים לקבל תשומת לב בהופעה של בול הבר. אמן, תזדיין, ישי.